זה קרה, אמי, שמצאת לך בעל טוב, עדין ואנושי, יודע לאהוב. היית כה בטוחה שבזמנים קשים הוא לא ילך ואותך לא יאשים. ואיך קרה אמי שהוא ורק איתו בניתם את ביתכם, ישנת במיטתו, היה מסת נפשך והאמנת רק בו, הבנת מתוך תוכך שאין איש מלבדו, מצאת בו את הכל והוא מצא אותך, ידעת שהוא יכול אף פעם לא יברח, אמרת את זה תמיד וכך אמר ליבך, t'as la chance maman, le plus fort c'est mon père. תגידי לי אמי, מדוע בחיי הרבה מאהבים ולא אמרתי די, כי לא נמצא האיש שמסוגל להיות בעל טוב ואבא בלי תלונות. היכן אפשר למצוא אדם שמאמין שיש עוד אהבה בלי פגם ובלי תנאים? היה לנו מזל ולי היה האב הנרץ מכל הסכמתי מי לפתוח את ליבך, ואיך ידעת שהוא לעד איתך ילך? האם ישנן מילים קסומות שאת אמרת? תסבירי לי אמי, כפי שאת דיברת, תגידי לי אמי, כיצד יכולת לחוש שזהו האדם, שזהו הטיפוס? האיש היה ענק עם כל המעלות, גדולות, ואיך כבר אז ידעת שרק פגשת אותו, שהוא נועד רק לך ואת נועדת לו, כי יש גברים רבים נראים טוב ויותר, מתד לשאנס ממון, le plus fort c'est mon père. אכן כולם אומרים שיש לי אהבה, אבל את האמת איש פה לא ידע, כי לי אהבת אמת כמו שנתן אבי הושיט את זרועותיי, אפתח את לבבי. Le plus fort, c'est toi.